יום חמישי בערב, את חוזרת אחרי שבוע עבודה עמוס ממשרה שעמלת קשה מאוד להגיע אליה כמנכ״לית החברה. השעה שש בערב, ואז מגיע הטלפון הראשון מהסיסו שלא מזמן נכשרת, והוא מתאר בעיה באחת המערכות. שמעתם סיפור דומה? זה לא במקרה. סטטיסטית, רוב אירועי הסייבר והמלחמות נפתחות ביום חמישי. למה? כי פשוט אנחנו פחות מוכנים אליהם. וגם התוקפים יודעים זאת. בעידן שלנו, ובמיוחד אחרי כל האירועים שחווינו בשנה החולפת, ברור שאירוע סייבר זו לא שאלה של האם, זוהי רק שאלה של מתי. ואני אומרת לכם, שלא משנה כמה תחזקו את חומות ההגנה, וכמה תוכנות הגנה נוספות תרכשו לארגון שלכם, כאשר מאחורי התוקף עומד גוף מדינתי, או גוף אקטיביסטי משמעותי, כמו שאנחנו מכירים היום, ככל הנראה, יצליחו לפרוץ אליכם. וכאשר זו נקודת המוצא, בואו נדבר על מה ניתן לעשות כדי להגיע לאירוע הזה הכי מוכנים שניתן. כי זה רק עניין של זמן. אבל לפני, חשוב לי להעביר נקודה מרכזית וחשובה לשיחה שלנו. העובדה כי רוב משברי הסייבר מתחילים באירוע טכנולוגי במהותו, גורמת למנהלים לטעות ולחשוב שמדובר במשבר טכנולוגי, למרות שלא כך הדבר. אירוע סייבר הוא גם אירוע טכנולוגי, אבל לא פחות מכך, הוא אירוע משפטי מורכב עם השלכות הרות גורל על היכולת של הארגון להמשיך ולשרוד ולמנהלים שבו להמשיך בתפקידם ביום שאחרי. ולמה אני אומרת לכם את זה? כי אני עורכת דין הדס בן אברהם, מומחית להגנת סייבר וסגנית דיקן בפקולטה למינהל עסקים בקריה האקדמית אונו. אז על מה אנחנו הולכים לדבר בחמש הדקות הקרובות? אנחנו נדבר על איך אתם המנהלים הולכים להגיע יותר מוכנים לנהל את האירוע המשפטי-טכנולוגי הזה, ואיך אתם הולכים להגן על עצמכם משפטית טוב יותר מפני תביעות הן כלפי החברה והן נגדכם אישית. לצורך כך חשוב לי להציג לכם מושג משפטי שאולי שמעתם עליו שיקול הדעת העסקי. דוקטרינה אשר יובא למשפט הישראלי מהמשפט האמריקאי ובקצרה מה היא אומרת? שעל מנהל לקבל החלטות בשיקול דעת מתוך תום לב, בהיעדר ניגוד עניינים והכי חשוב באופן מיודע. אז איך אתם המנהלים יכולים להוכיח שפעלתם באופן מיודע בתחום שעבור רובכם הוא לא העיסוק המרכזי שלכם? אני אסקור יחד איתכם חמישה צעדים ראשונים שעליכם לעשות על מנת להגן על עצמכם. והצעד הראשון הוא בניית מסמך מדיניות סייבר ארגוני. מסמך זה למעשה מתאר את האופן שבו אתם פועלים בשגרה על מנת להגן על המערכות שלכם. איך אתם מנהלים את סיכוני הסייבר, איך אתם מקבלים החלטות, מה חלקו של כל אחד בדרג הניהולי בהליך קבלת ההחלטות, כגון דירקטוריון, מנכ״ל ועוד, או במילים אחרות, איך אתם פועלים באופן מיודע ולא פחות חשוב, מתועד. התיעוד הוא חשוב, הוא מה שיגן עליכם ביום פקודה. בתור מי שמנהל את הגנה של נושא משרי בסייבר באופן יומיומי, אני נוכחת שוב ושוב שהדרך לגרום לרגולטורים להתערב פחות בעת קרות משבר, שכן בו יבוא, הוא להוכיח לו שיש מי שמנהל את העסק. תיעוד של תהליכים נכונים לפי אבני דרך לתוכנית אבטחת מידע שנתית סדורה, מוכיח לרגולטור שהתהליך הוא נכון. יתר על כן, תהליכים אלו הם לעיתים מה שעומד בין החברה שבראשה את עומדת, לבין תביעה ייצוגית שיכולה להקריס את החברה ואת כל עשייתה. שוב, התהליך הוא חשוב לא פחות מהתוצאה. הצעד השני בניית נהלי עבודה נפרדים לכל תחום שיש לו ממשק עם מערכות המידע של החברה. לדוגמה, קליטת עובד נשמע כמו אירוע שקשור למחלקת משאבי אנוש ואולי למחלקת כספים. אבל שימו לב, יש כאן חלק חשוב גם בתחום הסייבר, כגון הרשאות משתמש, חתימה על מסמך מדיניות הגנת המידע שמחייב את העובד, הנחיות שימוש במחשב נייד שסופק לעבודה מרחוק מהבית. היכולת להיכנס למחשבים ולתיבות דואר אלקטרוניות בכדי לבצע צעדי מנע ועוד. כמו נוהל זה, יש עוד נהלים רבים שנדרש לעשות בהם התאמות, שבעבר פחות נתנו על כך את הדעת כמנהלים, אך בעידן שלנו זה חשוב מאוד. הצעד השלישי הוא הבניית רגולציית פרטיות סדורה. כל ארגון כיום מנהל מידע רב. רק חלק קטן מהארגונים עורכים מיפוי מלא של נכסי המידע שלהם. מסדירים את הרישום על המאגרים הדרושים ומבצעים את ההגנות הדרושות לפי דירוג המאגר. המאגר. בזהירות הראויה אומר שבכל המקרים שניהלתי בהם סקר שכזה, התגלו נכסי מידע שהבעלים כלל לא היו מודעים אליהם. סוגיה זו היא קריטית באירוע של דלף מידע. אי ביצוע מיפוי שכזה אי ביצוע הדרכות למנהלי המאגרים בהכרח יגדילו את עילות התביעה נגד הארגון ונגדכם ברמה האישית, אך לא פחות חשוב מכך, יקשו מאוד על הארגון לנהל אירוע כשזה יקרה. ופרטיות זה לא הכל. ישנם נכסי מידע רבים אצלכם שאינם פרטיות כלל ועיקר, כגון סודות עסקיים שלכם ושל אחרים, מידע רגיש, מידע מפליל ואף קניין רוחני של אחרים. כל אלו הם מידע שדליפתו מהווה אירוע רב משמעות לכל ארגון שהוא. האם אלו מוגנים מספיק? האם יש לכם נהלים מספיקים כדי להדוף תביעה נזיקית על התרשלות? אם אתם צריכים לחשוב על התשובה, כדאי לבדוק שוב. הצעד הרביעי, ביצוע בקרות שוטפות וביניהם ביצוע מבדקי חדירה. תרגול אירוע תוך הפקת לקחים מוסדרת אחת לתקופה. בקרות אלו יעמדו להגנתכם ביום שתידרשו לעמוד בפני בית המשפט ולהסביר איך זה קרה לכם. בקרות אלו אינם הוצאה, בקרות אלו הן השקעה. הן בסיס לכל ניהול סיכונים שיעשה לאחר מכן. ניהול הסיכונים משתנה מגוף אחד למשנהו ויש לתפור חליפה אישית לכל תאגיד. והצעד החמישי והאחרון. ביטוח סייבר מותאם לצורכי הארגון. מנהלים נוטים לחשוב על ביטוח סייבר כהוצאה ולא כהגנה. אני אומרת לכם, זוהי רשת ביטחון חשובה, שכדאי לא לחסוך בה. רק שימו לב, בניגוד לרכב, ביטוח סייבר חייב להיות מותאם לצורכי הארגון הספציפי שלכם, לפי גודל החשיפה שלכם, ורמת הסיכון שלכם וכולי. ולכן, חשוב להתייעץ ולהבין מה רכשתם, כדי שביום סגריר, לא תגלו שבמטריה שלכם יש יותר מדי חורים. אז מה אמרנו? מסמך מדיניות סייבר, תבנו נהלים ייעודיים לטיפול בשגרה ובאירוע, תסדירו רגולציית פנים סדורה בנושא ניהול מאגרי המידע והפרטיות, בצעו בקרות שוטפות ותרגילים, ולבסוף תדאגו לביטוח סייבר מותאם לצורכי הארגון שלכם. ואם תפעלו לפי חמשת הכללים הללו, תקטינו את האפשרות שלכם לתביעות נגזרות. תצמצמו משמעותית את העילות המשפטיות להגיש נגדכם תביעה ייצוגית. ולא פחות חשוב, תעמוד לכם טענת הגנה משמעותית בשם שיקול הדעת העסקי. גם בתביעות אישיות וגם בנזיקיות. וכמו בכל דבר, כשאנחנו יותר מוכנים, אנחנו יותר רגועים. אז שנתראה, רק לא בימי חמישי. thank you